אהלן, בוקר טוב. יום שישי הגיע, אנחנו נפגשים לתקשור השבועי של תואר. אם אתם עוד צופים בתקשור הזה ביום שישי ממש על הבוקר, אז עוד יש לכם אפשרות להצטרף למפגש האונליין שלנו שמתחיל ב-11, ויש לינק עם פרטים על זה בדברי ההסבר של הסרטון. יש בדברי ההסבר של הסרטון עוד לינק לסדנה שנפתחת בעוד 9 ימים, סדנה מתוקשרת עם תואר ואיתי, על השמש שבפנים. ומה זה אומר השמש שבפנים, ועל מה הסדנה הזו הולכת להיות, יש דברים מפורטים בתוך הלינק הזה, אתם מוזמנים להיכנס ולקרוא. הולך להיות מעניין. זהו, עכשיו אני אכנס למדיטציה, וכמו בכל פעם, אחרי כמה שניות של התארגנות, תואר התחילו לדבר. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף, בזמן זה, בדרך זו, כדי לעסוק במה שמתרחש, במה שקורה בעולם זה, ובמה שקורה לכם. אנו מבקשים להתמקד בפעם זו, במסר זה, בניסיון של בני אדם רבים ליצור לעצמה מחדש שליטה על החיים. ישנה חיבה גדולה בקרב בני אדם לשליטה, ומאמץ רב בני אדם משקיעים של להשיג אותה, לבנות אותה, להגן עליה, להשיג אותה בחזרה כאשר היא עובדת. רבים חוו אובדן של שליטה בזמנים אלו יותר מבעבר. וכעת כאשר יותר מהמציאות חוזרת להיות מוכרת לכם, כך אתם מבקשים לחזור לשליטה שאתם רגילים אליה, בהחלט. לנסות להשיג שליטה מחדש, כלומר לקבוע למציאות כיצד להיות, לקבוע לעצמכם כיצד להיות, לקבוע לאנשים כיצד להיות, לקבוע לגוף שלכם כיצד להיות. ואתם עשויים להתקל בתגובה שתפתיע חלק מכם. אתם עשויים להתקל בחוסר שיתוף פעולה גדול מבעבר, הן מצד עצמכם והן מצד אנשים והמציאות עצמה. ניסיון לשלוט במציאות יביא יותר בחדות תגובת התנגדות. חוסר רצון לשתף פעולה, להסכים להגיד כן. הדבר עשוי לעורר תסכול ולעורר כעס וליצור מריבות ומאבקים ולעיתים אפילו מלחמות. זה עשוי לגרום לכם לרצות להעמיק את השליטה עוד יותר, כאילו יש משהו לא בסדר בשליטה שאתם מנסים ליצור, אולי היא חלשה מדי או לא מספיק ברורה ואת זה כדאי לשנות. אבל לא כך הם פני הדברים. אנו נאמר שתגובת הנגד או ההתנגדות לאותו ניסיון של שליטה נובע מהכרה הולכת וגוברת, שאתם זקוקים לחופש ושיתוף פעולה ולא לשליטה. היא נובעת מהידיעה הפנימית שיש בכל בני אדם, גם אם היא איננה מודעת, גם אם היא חלשה יחסית, שאתם יכולים להשפיע על מציאות אבל לא לשלוט בה. ומתוך שיתוף פעולה אתם יכולים ליצור שינויים כבירים, אבל שליטה יוצרת פעולה הפוכה. היא מקבעת, היא אינה מאפשרת התפתחות והתרחבות, היא אינה מאפשרת צמיחה וגדילה. אל תנסו לשלוט בצמחים, אלא תנו להם לצמוח. אל תנסו לשלוט בעצמכם, תנו לעצמכם לצמוח. בהחלט. אם אתם זקוקים לביטחון, אנו מודדים אתכם למצוא דרכים חדשות, ליצור ולחזק תחושה של ביטחון, ידיעה שאתם בטוחים. השליטה לא תשיג את תחושת הביטחון שחסרה לכם, בזמן זה יותר מבעבר היא תגביר את חוסר ביטחון, את חוסר היציבות, ועשויה להגביר את מידת או מספר המאבקים ואת העוצמה שלהם וההיקף שלהם. אז ככל שאתם יכולים, אנו מעודדים אתכם להרפות משליטה,
וממאמץ לשלוט, ולהסכים לבחון מציאות בדרך אחרת, בהחלט. איך אפשר ליצור ביטחון בלי שליטה? איך אפשר להשפיע על מציאות בלי שליטה? איך אפשר לשתף פעולה כדי לקבל את מה שאתם רוצים ולתת את מה שאתם רוצים, וזאת מבלי לשלוט? אנו אומרים שזה אפשרי, וחלקכם כבר עושים זאת במידה כזו או אחרת. אנו מעודדים אתכם להמשיך לעשות זאת, ואם אינכם מבינים על מה אנו מדברים, אז אנו מציעים לכם להתחיל לחקור זאת. האם אתם יכולים לחיות אחרת, לפעול אחרת, להגיב אחרת? אם אתם מסכימים לאבד שליטה, האם אתם יכולים אז מתוך זה לגלות כיצד כן אפשר להשפיע גם כשאין שליטה? אז אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום. מעולה. המשפט האחרון שתואר אמרו זה הבנה שהתחילה להיווצר אצלי בתודעה בזמן האחרון, שיש איזה, אנחנו מחברים חוסר שליטה לחוסר השפעה. וגם חוסר אונים דרך אגב. זאת אומרת, אני חסר אונים, אני גם חסר השפעה, אז אם אני אשלוט אני אוכל להשפיע. אבל להיות חסר אונים, כלומר חסר שליטה, לא באמת אומר שאני חסר השפעה. פשוט היכולת שלי להשפיע על המציאות היא משתנה. אני לא משפיע דרך שליטה, דרך לקבוע ולהכריח ולכפות ולדרוש, אלא אני משפיע דרך הקשבה, דרך הסכמה, דרך שיתוף פעולה, כלומר לראות איך כל הצדדים יכולים לקבל את מה שהם צריכים ורוצים. אז זה נורא, אני חושב שזו נקודה מאוד משמעותית שיכולה לעזור, כי אנחנו רוצים להשפיע על המציאות ואנחנו רגילים לתפוס שליטה כהשפעה. אבל יש דרך להשפיע בלי לשלוט. ואיך עושים את זה? זאת שאלה. אז בסדנה של השמש שבפנים אנחנו הולכים לעסוק בזה, בדרך כזו או אחרת, תואר ידברו על זה. הם נותנים כלים שעוזרים בעצם ליצור שיתוף פעולה עם המציאות, מבלי לשלוט במציאות. אבל כמובן שיש גם עוד דרכים. אז זה כל אחד בדרכו מגלה אם הוא רוצה כמובן. זהו, אז תודה רבה שצפיתם, אנחנו ניפגש בהמשך הדרך. ביי ביי.